מג"ב עוזר בזה? בוודאי. מג"ב זה מה שיעזור? בוודאי. מג"ב זה מה שיעזור? אז אולי סיור טנקים? אולי סיור טנקים? תושבי שכונת פלורנטין שבדרום תל אביב יצאו לזעוק את מחאתם כנגד הנוכחות החדשה של שוטרי משמר הגבול בתוך השכונה. הם באים המג"ב האלו, עושים לנו בלגן פה בשכונה, אין לנו את הפרטיות, אין לנו כלום. האם נוכחותו של מג"ב באה לסרטט מחדש את גבולותיה התרבותיים של הקהילה ולקבוע מי שייך ומי לא? אני גרה בשכונת פלורנטין 35 שנה, ואני נגד המג"בניקים, הם לא מביאים לשום תועלת, ההפך מזה, הם מדכאים אותנו ופוחדים מאיתם, הקשישים פוחדים מאיתם שרואים אותם ברחוב. יש הרבה מאוד אנשים בשכונה שמתלוננים, שמטריעים אותם, עושים להם בושות, בכוח מבקשים מהם את התעודות. מדוע ההטרוגניות של השכונה נתפסת מאיימת עד כדי כך שהיא מצריכה את נוכחותם של שומרי הגבולות? על איזה גבול רוצה המשמר לשמור? מפני מה הוא יוצא להגן? היום אני, מחר אתה, לא רוצים מג"ב פה בשכונה. שבוע שעבר אני ראיתי שישה מג"בניקים תקועים מכות שני שב"חים. עכשיו אני חושבת שיש עוד דרכים לטפל בשוהים לא חוקיים מאשר במכות. ילדים בני 18 שמתלהבים, שמראים אחד לשני, תראה, תראה, מניע לי, קניע, אני ירד לי אדם מהאגרופים שנתתי לו.